יש לנו חיים. אתה יודע, יש לנו חיים, אפשר לחיות את החיים שלנו. לא בדיעבד, לא בתחושה כזאת של אוף, אני נדפקתי, אני לא מוצלח כמו זה, אני לא מוצלח כמו הוא. מה זה לחיות את היום? לחיות את היום. הרבה פעמים אתה מדבר עם אדם, אתה אומר לו, תגיד, מה אתה עושה? הוא אומר, לא משנה, אבל עוד חודשיים אני נוסע לטיול. אבל מה אתה עושה בחודשיים האלה? לחיות את היום. לחיות את היום. אז הוא אומר, לא יודע, אני צריך לחשוב על זה. מה זה לחיות את היום? איך אני מוצא משמעות ואיך אני מוצא תקווה, מילוי, בכל אחד מהימים, שהימים לא ירוקים. כל יום יש לנו יום חדש, כל יום אנחנו מקבלים יום חדש, מה אנחנו עושים בו? זה אומר שאני מצד אחד חי עכשיו, בלי דאגות של העתיד, בלי כל הזמן להתחשבן מה אני צריך לעשות מחר, אלא מה אני צריך לעשות היום. מה אני צריך שיקרה ביום שלי שאני ארגיש שחייתי אותו, שחייתי אותו במלואו. אני מתמקד ברגע הזה. מצד שני, איך אני חי עכשיו בלי לוותר על הבחירה שלי? איך אני לא מעביר עוד יום? טוב, נו, עבר עוד יום. וי, זה שאלה, רק השאלה הזאת צריכים לקום בבוקר ולשאול את עצמנו. מה זה לחיות? לחיות את היום.